עברו למעלה מ-75 שנים מאז שוחררה לוב משלטון הרשע של הנאצים והפשיסטים, ולמעלה מ-73 שנים לסיום המלחמה ולניצחון על גרמניה הנאצית. ורק בשנים האחרונות פועלים ביתר שאת לתיקון העוול ההיסטורי שנעשה ליהודי ארצות ערב בכלל וליהודי לוב בפרט, בכך שלא קיבלו את מקומם הראוי, בלשון המעטה, אם לא לומר נפקדו, מספרי ההיסטוריה של תולדות עם ישראל. כשעליתי לתיכון, הגעתי לכיתה ז', אני זוכרת את זה כאילו בצורה מאוד מאוד חדה. היה יום שואה, וכמובן נכנסת המחנכת ואומרת, מתייחסים ליום הזה, יש עוד מהטקס, והיא מבקשת מכל הילדים שבהיסטוריה של המשפחה שלהם יש שואה, ניצולי שואה או שורדי שואה או נספים בשואה, להרים יד, ואני מרימה יד, תלמידה, ידעה טובה. ואז היא מסתכלת ואומרת לי, לא, התבלבלת, כאילו לכם לא הייתה שואה. אז אני אומרת לה, ברור שהייתה לנו שואה, סבא רבא שלי נספה בגטו, לא אמרתי ג'אדו, אמרתי גטו. אז אמרה, לא היה לכם גטו. כאילו, היא מתווכחת כזה. אז אני אומרת לה, סבתא שלי מקבלת משכורת, כי זה היה רנטה מהגרמנים, כי בעלה נספה בשואה. היא לא המשיכה להתווכח, אבל זה היה כל כך, זה היה שנת 83, כאילו הייתי בכיתה ז', זה היה עדיין לא ברור, כן, לא היה ברור, זה לא שהיא, לא, היא פשוט לא ידעה. היא פשוט לא ידעה, זה לא שהיא רצתה להתנצח איתי, או לזלזל בהיסטוריה המשפחתית, או זה לא שהייתה פה איזושהי כוונה לא לכבד תרבות של עם. פשוט זה לא היה ידוע, זה פשוט אף אחד לא תיעד את זה, לא חקר את זה. אני למעלה מ-20 שנה מורה, מנהלת, אין טקס יום זיכרון אצלי בבית הספר שאותו אני מנהלת, שאני לא מתחילה עם הסיפור הזה. שאני באה ואני מספרת, אני אומרת לכם, מה שהיום ברור לכם, לא היה ברור. ואם אתם תלכו ותפשפשו, ולא משנה מאיזה עדה אתם, ומאיפה ההורים שלכם והסבים שלכם עלו, אתם תראו שהסיפור הזה נוגע גם אליהם. בשנת 1911, בעקבות המלחמה בין העות'מאנים לאיטלקים, עברה לוב לשליטת איטליה. ב-1936 חתמו היטלר ומוסוליני על הסכם שיתוף פעולה בין איטליה לגרמניה. שיתוף פעולה זה הביא להפצה של תעמולה אנטישמית נגד יהודי לוב. בשלהי 1938 חוקקו חוקי הגזע האיטלקיים שחלו על יהודי איטליה ועל יהודי לוב, דבר שהחמיר עוד יותר את מצבם של יהודי לוב ואת האנטישמיות כלפיהם. ב-9 בינואר 1939 סופחה לוב כאחד ממחוזותיה של איטליה וכונתה החוף הרביעי שלה, והחלתם של חוקי הגזע מ-1938 המקבילים לחוקי נירנברג נאכפו יותר ויותר. עם פרוץ מלחמת העולם השנייה בשנת 1939 ועם הצטרפות איטליה למלחמה ב-10 ביוני 1940 לצידה של גרמניה, הפכה לוב לאחת מזירות המלחמה בשני מחוזותיה. האחד בטריפוליטניה, שהיא החלק המערבי שגובל בתוניסיה, והשני בקירנייקה, שהיא החלק המזרחי הגובל במצרים. תוך כשנתיים נכבשה קירנייקה על ידי האיטלקים וכוחות הברית לסירוגין 5 פעמים. הכיבוש הראשון על ידי בריטניה התרחש ב-9 בדצמבר 1940. הכיבוש השני ב-3 באפריל 1941, כאשר האיטלקים והגרמנים הדפו את הצבא הבריטי מבנגזי. הכיבוש השלישי בנובמבר 1941, כאשר בריטניה כבשה שוב את קירנייקה. הכיבוש הרביעי בינואר 42, כששב הצבא האיטלקי גרמני בפיקודו של שועל המדבר ארווין רומל לשלוט בקירנייקה. באוקטובר 42 החלה המערכה השנייה באל-עלמיין, בה הצבא הבריטי בפיקודו של המרשל מונטגומרי תקף את הכוח הגרמני-איטלקי של רומל, ובמהלך נובמבר 1942 התרחש הכיבוש החמישי והאחרון, עת שוחררה קירנייקה סופית על ידי הבריטים. בתקופות בהן חזרו האיטלקים והגרמנים לקירנייקה, מצב היהודים בלוב היה בכי רע. הם הואשמו בשיתוף פעולה וסיוע לכוחות הברית, דבר שגרם לגירוש והגליה של היהודים בעלי הנתינות הזרה.
ב-20 בינואר 1942, בעת הדיונים של ועידת ואנזה לארגון הלוגיסטיקה לביצוע הפתרון הסופי, וכאשר אייכמן הכין את רשימות היהודים המיועדים להשמד בכל ארץ באירופה, צירף ל-28,000 היהודים באיטליה, כולל סרדיניה, את 30,000 היהודים בלוב, ומספר יהודי איטליה בטבלת הפתרון הסופי עמד על 58,000 איש. הן חוגי הגזע והחלת הפתרון הסופי על יהודי לוב, נוספו תקנות מחמירות, ביניהן הייתה הוראתו של מוסוליני, על פי הדוקטרינה הגרמנית הנאצית, לדילול האוכלוסייה היהודית של לוב, קרי חיסולה. הביטוי לכך היה גירוש ופינוי יהודים למחנות שונים על אדמת לוב ומחוצה לה. עליהם הוכנסו יהודי לוב כאסירים וכשבויים. מחנה הריכוז ג'אדו, המרוחק 240 קילומטר דרומית מערבית לטריפולי, הוקם ב-15 בפברואר 42 ופעל עד מרץ 43. לג'אדו נשלחו כ-2,600 מיהודי קירנייקה. כאשר המחנה התמלא עד אפס מקום, הוגלו יהודים מקירנייקה לרריאן וליפרן, ושם שמר עליהם משמר איטלקי. בג'אדו סבלו האסירים מתנאים קשים ומחפירים, מים במשורה, מזון מועט ומקולקל ומגפות. 562 יהודים נספו במחנה, ובעקבות המגפה בוטלה התוכנית של העברת העצורים למחנות כפייה באיטליה, מחשש שיעבירו את המחנות לשם. רק באוקטובר 43 יצאה קבוצת האסירים האחרונה מהמחנה, אחרי התאוששות וחיטוי של אחרוני החולים והתשושים ששהו במחנה. כ-3,000 איש, גברים בגילאים 18 עד 45, נעצרו וגויסו לעבודות כפייה שהוגדרו על ידי גרמנים כשירות אזרחי למען המאמץ המלחמתי. רובם רוכזו במחנה סידי עזד בפאתי המדבר דרומית מזרחית לטריפולית, וביצעו את העבודה בכפייה משחר עד ערב, בפיקוח האיטלקים ובביקורת של קצינים גרמנים. במחנה הכפייה בוקבוק, על גבול לוב מצרים, 350 עצורים יהודים עובדי כפייה סללו כבישים בחזית קירנייקה. בתחילת 1942 ניתנה הוראה לגירוש יהודים בעלי נתינות זרה. חלקם שוכנו בתנאים קשים במחנות הסגר בתוניסיה, באלג'יריה ובאיטליה, ורבים מהם גויסו לעבודות כפייה. במחנה הריכוז למרסה שבתוניסיה היו עצורים כ-200 יהודים, כאשר מחציתם מלוב. בהפצצה של כוחות הברית על המחנה ביום 10 במרץ 1943 נספו כ-100 איש, כשמתוכם כ-50 יהודים מלוב. עם ההשתלטות הישירה של גרמניה על איטליה, הועברו כ-370 עצורים שגורשו מלוב לאיטליה, למחנה הריכוז ברגן-בלזן שבצפון גרמניה, וכ-100 איש נשלחו למחנה איסנברוק-בריכנאו שבמערב אוסטריה, שהיה מעין שלוחה של מחנה הריכוז דכאו. בשני המחנות האלו הועסקו האסירים בעבודות פרח וסבלו מרעב קשה וממחלות. ועוד לא הזכרנו את אלפי היהודים שנמלטו מבתיהם מאימת ההפצצות הכבדות, בעיקר על הערים הגדולות, ומשלטון הפחד שהטילו הנאצים והפשיסטים על היהודים, שכללו גירוש, הגליה וגיוס לעבודות כפייה. הפליטים המפוחדים חיפשו מסתור במקומות נחשלים, מבודדים ומרוחקים מזירות הקרב. בזווארה וסביבתה, באמרוס, ברריאן ובעוד מקומות, והפכו לנעים ונדים חסרי כל, סובלים מחרפת רעב, ממחלות וממגפות, מצינת החורף ומחום הקיץ, ושילמו מחיר יקר בנפש וברכוש, בשיבוש חייהם, בלי מערכת חינוך, בלי תעסוקה, בלי שירותי בריאות ועם מחלות ורעב. לאחר שחרור טריפולי ב-23 בינואר 1943, שוחררו היהודים מהמחנות שהיו על אדמת לוב, ביניהם מחנה ג'אדו. כשבריגדיר קיש הגיע לג'אדו, בו ריכזו הגרמנים רבים מיהודי לוב לקראת שליחתם לאירופה והשמדתם, הציג עצמו קיש בהתרגשות רבה כקצין יהודי.
עם שחרורה של לוב שימש קיש כנציג הפיקוד של המחנה השמיני במצעד ניצחון שנערך בטריפולי, בו צעדו בגאווה חיילים יהודים. בטריפולי ערכו הבריטים תהלוכת ניצחון ונערכו תפילות משותפות של יהודים מקומיים עם הלוחמים היהודים בצבא הבריטי. באירופה שוחררו משביים בתוכם שהיו אסירים במחנות רק בשנת 1945. סוף המלחמה והשחרור אינם סוף התלאות של יהודי לוב. בלוב עצמה נתונה לשלטון בריטי, היהודים שטרם התאוששו מהמלחמה מצאו עצמם בנובמבר 45 מופקרים לפרעות על רקע המאבק שבין יהודים לערבים בארץ ישראל. הערבים רצחו 133 יהודים בטריפולי ומסביבתה. פצעו מאות, שדדו, בזזו וגרמו הרס רב. כעבור פחות מ3 שנים, בערב חג השבועות, בראשית יוני 1948, מספר ימים אחרי הכרזת המדינה, חזרו הערבים ופרעו ביהודי טריפולי, רצחו 14 איש, פצעו רבים וכ-1,600 יהודים נותרו ללא קורת גג וללא פרנסה. בשנים 1949 עד 1952 עוזבים מרבית היהודים את לוב ועולים לישראל. לפי הרישומים של יד ושם, מספר הקורבנות מאירועי השואה בלוב עומד על 712. בפועל, המספר גבוה מהמתועד, וזאת משני טעמים. האחד, שלא כמו אצל יהודי אירופה, מותם של קשישים, תינוקות, חולים וחלשים שהואץ במהלך המלחמה מאירועי השואה, לא נכלל במניין הקורבנות. הטעם השני, ההכרה ביהודי לוב כשורדי שואה נעשתה באיחור של עשרות שנים אחרי המלחמה, וגרמה לכך שהמשפחות לא נדרשו לדווח על הקורות אותם ועל יקיריהם שנספו. לקח לנו 4 שנים, עם הרבה בריאות, עם הרבה מלחמות, להוכיח את צדקתנו שיהודי לוב עברו את השואה, עברו את הסבל, עברו את הצרות, ומגיע. ובאמת בספטמבר 2010 אישרה הממשלה באישור מיוחד אחרי פסק דין שיהודי לוב שחיו בלוב ונולדו עד אוקטובר 1943 זכאים לקבל רנטה. סיפורה של יהדות לוב בתקופת השואה חייב להילמד על מנת שידעו הדורות הבאים שזו לא הייתה שואת יהודי אירופה, אלא שואת העם היהודי.